לפתע מופיעים מכיוון מערב, ארבעה מטוסי סוכוי 7 תוקפים את כוחותינו שעל התעלה. הם מטילים פצצות בזו אחר זו. שני מיראז'ים כבר על זנבם. המטוסים התפוצצו, ואז באו 12 מיגים לעברים. וכך יושב מיג על זנבו של מיראז', מיראז' יושב על זנבו של סוכוי, תוך 3 דקות יכולנו לצלם 6 מטוסים מצריים נופלים על הקרקע בזה אחר זה. אתה סיאן ההפלות של מטוסי אויב בחיל האוויר? של מטוסי סילון בעולם בכלל. מאז מלחמת העולם השנייה, עד היום אני זה שהפיל הכי הרבה. כמה מטוסים הפלת סילון? 17. ואז כמה ביום כיפור? 12. יש סרטים של הקרבות האלה? היו סרטים, כן. איך אפשר להגיע לזה? תרוג אותי אם אני יודע איפה סרטי הפלות. הנה, סרטי קרבות אוויר, מלחמת יום כיפור. אתה מאמין שמישהו ישבור לך את השיא? אין מלחמות. כאן זה כל תעודות ההפלה שלי. אבל פה יש רק 9. 9 קרבות. זה של 4 מיג 21, וזה של 3 מיג 21. הפיל 2 מטוסי אויב מדגם סוכוי 7. עכשיו זה ציור של ההפלה הרביעית שלי ב-20 לחודש. הטייסים המצרים פחדו ממכם? תשאל אותם. יכולה. שמי גיורא אבן אפשטיין. הייתי טייס בחיל האוויר 34 שנים. ההפלה הראשונה שלי הייתה במלחמת ששת הימים. איזה מטוס הפלת? סוכוי 7. איך הייתה הרגשה להפיל מטוס? הייתי בטוח שהפלה זה השיא שבן אדם יכול להגיע אליו בחיים. וכאן הפלתי אווירון, ולא שום התלהבות ושום... הייתה לי איזושהי... אכזבה, כאילו אני מפסיד איזה משהו. ובעקבות הסקייהוקים, המיראז'ים, 16 מיראז'ים בשני מבנים של ראשי חץ, יהלומים. המיראז' הוא מטוס קרב הפצצה, והוא אביר מלחמת ששת הימים. בהתשה הפלתי 4 אווירונים. 4 הפלות האלה הביאו אותי למה שקוראים אייס. לכל טייס שמפיל מעל 5 מטוסים קוראים אייס. צילמת פה את האייס אוף אייסז? תראה, הוא אייס אוף אייסז. האס של האסים. אתה רואה את הכיתוב שם? אהבת את המיראז'. מאוד. למה, מה אהבת במיראז'? אתה היית חלק מהמיראז'. אתה היית ממש חלק מהמטוס. יום שישי, שלפני יום כיפור, הודיע לנו איש המודיעין שכל חילות האוויר של מצרים וסוריה באוויר בדרך לישראל. פרצה יום כיפור. הימים הראשונים, הרי זה היה ביזיון לא נורמלי. כל הנושא של סיוע של חיל האוויר לכוחות הקרקע לא היה קיים. ב-16 צהל חצה את התעלה ועבר מערבה. חוסלו סוללות הטילים המצריות שהן ממערבית לתעלה. כיוון שהסוללות הושמדו, לא הייתה להם ברירה, והם התחילו לשלוח מטוסים בשביל לתקוף את כוחותינו. מהרגע הזה למעשה התחילה מלחמת אוויר אוויר של מלחמת יום כיפור. מטוס חדש והנגב, סימן קריאה למכר, דקה עוברת. ב-18 הבקר הוציא אותי לפטרול בתעלה. בדרך חוצה אצלנו פתאום יש תקיפה בחצר. החצר זה היה המקום שבו התרכז כל צהל והסיפור בפני עצמו. טסנו מהר לחצר, פתאום ראיתי למטה פיצוץ של נפלם. ועל הרקע של האור של הפיצוץ ראיתי מסוק מ-8 וחיילים מגלגלים חביות נפלם החוצה על החצר. שמתי אף טיפה לפניו, נתתי צרור והוא התפוצץ.
ב-19 לחודש אותי הזניקו לכיוון התעלה על תקיפה של המצרים שיירה של סוחוי 7. שני מטוסי סוחוי מצרים שניסו לתקוף את הטור שעמד, אחד מהם מושמד בידי מיראז'. תפסתי אותם כשהם התחילו את הצלילה לכיוון הריקות על הכוחות שלנו. שיגרתי טיל על המטוס האחורי. הטיל נכנס לו לתוך המנוע, התפוצץ, והמטוס המשיך פשוט ישר ונכנס לתעלה. התחלתי לרדוף אחרי המוביל שלו. ראיתי שקשה לי יהיה להשיג אותו, אז הרמתי את האף קצת למעלה ונתתי צרור שהפקזים התפוצצו לפניו. הוא כנראה נבעל ושבר, וברגע שהוא שבר נתתי צרור והוא התרסק ונמרח כמו נפלם על כל השטח. איך זה מרגיש להיות בקרב אוויר? אי אפשר להסביר. זה צריך לחוות את זה. בשעה 4:30, כשהגענו לתעלה, ראיתי שיירה של סוחויים. משכתי מיד אחריהם, שיגרתי טיל על האחורי שפגע בו והוא התפוצץ, ומיד המשכתי אחרי המוביל שלו, נתתי לו צרור והוא איבד שליטה והטייס נטש. כעבור דקות אחדות נראה המטוס נופל וטייסו צונח. הנה הוא, ג'מאל רפיק בן ג'מאל, סרן בן 24 מקהיר. When did you decide to jump from the aircraft? When I see this aircraft the ground the Mirage. After 3 attacks on Mirage. אתה חשבת אי פעם נגיד על הטייסים המצרים שהפלת? לא. איך זה מרגיש להפיל מטוס? אתה לא מרגיש את זה. אתה רואה אותו מתפוצץ, טייס נוטש, אבל אתה לא מרגיש את זה. למחרת, ב-20 לחודש, אנחנו יוצאים ברביעייה נגד תקיפה גדולה ממערב. גיחה של מטוסי מיג מצריים יורים לעבר המטוסים, ואחד מהם חוזר ותוקף את הכוח שלנו. סגרתי אחריהם, שיגרתי על האחורי טיל, והוא התפוצץ. פתאום ראיתי כמו שדה של פטריות. המצרים ניסו לתקוף את כוחותינו שמעבר לתעלה בעזרת מטוסי מיג. הם הגיחו בזוגות לפני הצהריים וניסו להטיל פצצות, בעודם משתדלים להתחמק ממטוסי חיל האוויר. 10 זוגות של מיג 21, זה היה מערב, כשהזוג הוא היה הפיתיון שהיה צריך למשוך אותנו בשביל שניפול לידיים של 10 זוגות האלה. והתחלנו בקרב המוני. אני ממשיך אחרי המפקד, נתתי בו צרור והוא התרסק לאדמה. הסתכלתי סביב וראיתי שאני עם בערך 5 זוגות של מיג 21. נשארת אחד מול 10. אחד מול 10. לא פחדת שם מול 10 מיגים? אני לא מכיר את המילה פחד. לא? התחלתי קרב עם מחשבה. בזוג אחד יריתי והוא התפוצץ, והם לאט לאט מתמעטים עד שנשאר זוג אחד, ונתתי לו צרור שפגע לו בתא הטייס, כי הוא פשוט המשיך את הדבר הזה ונכנס לאדמה, לא פיצוץ ולא כלום. לדעתי פגעתי בטייס כנראה. נשארת שם אחד מול 10, איך היה לך את האומץ להישאר שם? יש אויבים, יש דלק, יש חימוש. נלחמים, מה זאת אומרת? כשאתה חוזר מקרב כזה שהפלת 4 מטוסים, מוחאים לך כפיים, מכינים לך ארוחה. איזה שאלה שטויות אלה? כלום. מה פתאום? מכינים את האווירון, צריך להיות מוכן להזנקה הבאה. וב-24 הוציאו אותי עם רביעייה, פתאום הבקר צועק כיוון 240, הולכים לקרב. הצטרפנו לקרב שהיה הקרב הכי המוני שהיה במלחמת יום כיפור. היינו 10 מיראז'ים ו-20 או 24 מיג 21. מיג אחד נופל בחבטה האדירה על הקרקע מולנו, והם מתחילים ליפול בזה אחר זה. אחד נפגע באש נגד מטוסים שלנו, כל היתר נפלו בקרבות אוויר. יש אדרנלין, הלב דופק, מפחדים. אמרתי לך, אני לא מפחד. זה התפקיד שלי. אני בקרב הזה הפלתי 3 אווירונים, היינו בדרך הביתה לנחיתה, אז מפקד הבסיס עלה על הרדיו ואמר שהפסקת האש נכנסה לתוקף, ובזה נגמרה מלחמת יום כיפור. בסך הכל, כל ה-12 הפלות שלי, 6 ימים בלבד. היית רוצה עוד פעם אחת לטוס במיראז'? הייתי טס בשמחה במיראז'. אבל אין יותר.
איך זה להתהלך בעולם כשיאן ההפלות בקרבות אוויר? שום דבר. כלום? לא, כלום. מה, מה בסך הכל זה? בסך הכל אז עשיתי את מה שהייתי צריך לעשות. זה שזה הצטבר לזה שזה אני טיפלתי הכי הרבה, זה קרה. פם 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 פם